לארץ רחוקה. כתבה ריקי זקן. אני טס לארץ רחוקה. אולי אפגוש שם מלכה. אולי אמצא שם חומה, אמצא חליל ישן. אטפס על החומה, הביט אל המדבר, מגבוה, מלמעלה. ויצעד שם גמל. בארץ הרחוקה, על גבו תשב המלכה. והכתר לראש המלכה נוצץ, ואת כל המדבר רוח מלטף. יחצה הגמל את המדבר בארץ הרחוקה, ויגיע הגמל עד לחומה, אותי שם ימצא. יביא אליי את המלכה ונעוף יחד על צליליו של חליל ישן.